Chaim Kanievsky hat aufgegessen, Edelstein. Was auf dem noch Menschen, was steht jetzt für... Im Kohen שביומך? Wie? Kohen שביומך, דווקא. מי יבוא אחרי המלך? was redet ihr? שכר הטרחה, הרב נתן לנו, הם רוצים שכל ה-250 אברכים שלומדים כל יום לעילוי נשמת, רוצים לתת לזכות הרב. שהרב יקדיש למי פה אנחנו כותבים לאברכים שידעו את השם שצריך להגיד לפני הלימוד. אז פה אנחנו כותבים שהרב... אם מתנה לרב, שיכתוב... יום בשנה, איזה משך השנה... מה מגיע לי? זו השאלה. מה מגיע לי? גם הכנים ציון דשקל גרמאי הוא דניש נשומס ודין נשומס וסנשטוב בזמן קדיש נוזי נומויס נשמות שאין מי שיאמר קדיש ציון דשקל לשייב 200 שקל לשייב 200 שקל